יום עדף ט', מתחילים בעזרת השם, שמונה שורות מלמעלה. אמר רבא חנה אמר בשם רבי יוחנן, ייתכן אחד שמשמיים קצבו לו שיחיה כאן בעולם שמונים שנה. ומוסיפים לו עוד ועוד שנים, עוד ועוד ימים, מאריכים את ימיו ושנותיו. מצד שני, יכול גם חלילה להיות להפך. כמו שהפסוק אומר בספר משלי, "מאי דכתיב יראת השם אדם שהוא ירא שמיים תוסיף ימים", מוסיפים לו משמיים אורך ימים. "ושנות רשעים חלילה תקצרנה". זה הפירוש הפשוט כמו שמבאר המהרש"א. אבל יש כאן רמז. יראת השם תוסיף ימים. אדם שהוא יראי שמיים זוכה לאריכות ימים ושנים. זה אותם כהנים גדולים שהיו בזמן בית מקדש ראשון. כמה שנים עמד בית מקדש הראשון על תילו. אגב, יש על זה רמז נפלא שמובא במפרשים. בזמן הקמת המשכן, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אני מבקש. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. המילה ושכנתי מחלקים אותה לשתי מילים. ושכן תף יוד. זאת אומרת שבית המקדש הראשון, הקדוש ברוך הוא שכן בו תף יוד. תף זה 400, יוד זה 10. 410 שנים. זה היה הזמן שבית מקדש הראשון עמד על תילו בית ראשון. אבל אותם כהנים שזכו לשרת בקודש בבית המקדש הראשון, היו ירי שמיים. הם זכו לאריכות ימים ושנים. ולכן, במשך התקופה הארוכה הזאת, לא שימשו בו בכהונה גדולה, אלא, סך הכל, שמונה עשר כהנים גדולים. הם זכו להיכנס פעם לקודש הקודשים ביום הכיפורים, ועוד פעם, ועוד פעם, ככה, הרבה פעמים, כך שב... פרק זמן של 400 שנה, סך הכל היו שם 18 כהנים. אבל, ושנות רשעים, תקצרנה, תקצורנה. זה על אותם כהנים גדולים, חלקם, שהיו ושימשו בבית מקדש השני, שבסך הכל בית מקדש השני כמה זמן הוא עמד על תילו? ארבע מאות ועשרים שנה, עשר שנים יותר. דרך אגב, גם על בית שני יש רמז יפה במילה ושכנתי, ושכנתי בתוכם. המילה ושכנתי, מחלקים אותה, אומנם קצת יותר בערבוב של האותיות, אבל זה יוצא בסך הכל שתי מילים. ושני, תכ. דהיינו, בית שני היה, קיים ארבע מאות עשרים שנה. תכ זה ארבע מאות עשרים. ושימשו בו בכהונה גדולה, לפי הגרסה של התלמוד שלנו, יותר משלוש מאות כהנים גדולים. ב-420 שנה. עכשיו זה יותר מזה. צא מהם, תוריד מ-420 שנה את אותם 40 שנה ששימש שמעון הצדיק בכהונה גדולה. כמה שנים יש לך 420 פחות 40? 380. תוריד עוד ותוריד 80 שנה ששימש יוחנן כהן גדול בכהונה גדולה. אתה כבר עומד ב-300. נשארו סך הכל עוד 300 מאות שנה. או עוד יותר, תחשב או את העשר שנים ששימש ישמעאל בן פאבי, או ואמרלה, לה 11 שנים ששימש רבי אלעזר בן חרסום. אז כבר יש לך פחות מ-300 שנה, והיו שם יותר מ-300 כהנים גדולים. תעשה חשבון, מכאן ואילך, צא וחשוב שכל אחד ואחד מהכהנים גדולים הללו היה חי פחות משנה. לא הוציא אף אחד מהם את שנתו, הם היו רשעים. הם היו משלמים כסף לנציב הרומאי או למושל, מי שהיה שליט באותו זמן. זה הרי בבית שני זה לא היה מלכות בית דוד. היה מאוד מאוד מצב לא פשוט מצד המלכות של עם ישראל, ויכלו לשלם כסף לשליטים, ואפילו אנשים שאינם הגונים יכלו לקבל כהונה גדולה תמורת תשלום. הם היו רשעים ולא זכו להוציא שנתם אחרי שנכנסו לקודש הקודשים. טוב, אז דיברנו על בית הראשון, על בית השני, עכשיו אנחנו מדברים על משכן שילה. משכן שילה זה גם כן היה פרק מאוד מאוד ארוך בהיסטוריה שלנו. היה למעלה משלוש מאות שנה, משכן היה בשילה. עד זמנו של אלי הכהן, ואז נחרבה משכן שילה. אמר רבי יוחנן בן טורטה. למה הוא נקרא בן טורטה? הכוונה בן שור, בן פר. מה, הוא היה מה מבוש. אז בתוספות רבנו פרץ מביא בהרחבה אה, שהיה מעשה עם חסיד שהייתה לו פרה. והוא היה צריך למכור את הפרה. במחרות אותה, לאיזה נוכרי. יום אחד הנוכרי חוזר לחסיד, אומר לו, תעשה לי טובה, קח את הפרה בחזרה, אני לא יכול לעבוד איתה. אני שואל אותו מה קרה, הוא אומר, לא יודע, תופעה מוזרה, תופעת טבע. כל שבוע, מגיע יום אחד בשבוע, הפרה לא מוכנה לעבוד. שובטת, שביתת עבודה. לא יודע, פרה מוזרה הבאת לי, אני לא יכול לעבוד איתה. חסיד הבין. הוא ניגש אל הפרה, לחש לה באוזן. עד היום היית אצלי, אני הייתי מצווה, התורה אומרת למען ינוח שורך ואמתך וכל בהמתך וכולי. בקיצור, בהמה של ישראל, חייבים, היהודי מצווה על שביתת בהמתו, צריך לדאוג שהיא תשבות, שלא תעשה מלאכה, לא תישא מסעות. והנה, עכשיו את ברשותו של הנוכרי, את כבר לא ברשותי, אז את כבר צריכה לעבוד גם בשבת. זהו, מאז. והלאה, הפרה התחילה לעבוד גם בשבת, נמצאת ברשותו של הנוכרי. אבל הנוכרי לא היה רגוע, הוא אומר, בסדר, שבת אחת היא עובדת, מעכשיו כל שבת אני אבוא אליך, שתבוא ללחוש לה את הלחשים שלך באוזן שלה. אמר לו היהודי, אני אגיד לך בדיוק מה אמרתי לה. והוא סיפר לו את כל זה. חטף כזה זעזוע, אותו נוכרי. אמר, מה? הפרה הזאת מבינה מה זה קדוש ברוך הוא, מה זה עם ישראל, מה זה תורה. <laughs> היא שובתת בשבת והיא לא מוכנה לעבוד עד שמסבירים לה ככה הלכה מתוך שולחן ערוך והיא מבינה והיא משנה את הדרכים שלה אז אני אחת כמה וכמה והוא קם והתגייר לכן קוראים לו רבי יוחנן בן טורטה הוא היה התגייר בזכות השור בכל אופן אומר, אמר רבי יוחנן בן טורטה מפנימה חרבה שילה איזה עוונות שני דברים מחמאה מפני שהיו מצויים בה שני דברים, איזה? גילוי עריות וביזיון קודשים של קורבנות. איפה מצאנו שהיה גילוי עריות? דכתיב ואלי הכהן, הוא היה הכהן הגדול, זקן מאוד. היו לו שני בנים שגם כן היו בבית המקדש, כהנים, חופני ופנחס. אלי שמע את כל אשר יעשון בניו לכל ישראל. ואת אשר ישכבון את הנשים הצובעות פתח אוהל מועד. עכשיו, במסכת שבת, אף על גבדה אמר שם, אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר בשם רבי יוחנן, אל תחשוב שמה שכתוב כאן, שבאמת זה מה שהם עשו עד כדי כך. כל האומר שמה שמסופר זה בדיוק מה שהם עשו, ולכן הוא טוען שבני עלי חטאו בחטא כל כך נורא, עם אשת איש, אינו אלא טועה. החטא שלהם חטאו היה חטא אחר. למה מחשיבים להם שהם ממש עשו את העבירה כל כך מאוסה ונוראית שהם מייחסים להם? אלא מתוך שבאו נשים יולדות, שתורה כותבת פרשת תזריע, שיולדת צריכה להביא קן כן של עופרות, קורבנות, ואז היא נטהרת. וכשבאו... בנות ישראל צדקניות להקריב את הכינים, כן, של שתי עופות שהם צריכים להביא בשביל להיטהר, הכוהנים שהו את קיניהם, המתינו, לא הקריבו בזמן. אותם יולדות לא יכלו לחזור הביתה, המתינו עד שהקריבו להם את הקורבנות. מה כתוב כאילו שכבו, בזה שהם ביטלו אותם מפריה ורבייה. זה ה... דבר הראשון שהיה במשכן שילה שבגללו הוא חרב. דבר שני, ביזיון הקודשים. דכתיב ספר שמואל. שמה לפני כן מצוין שהכוהנים אז עשו דבר מאוד מאוד לא בסדר. הרי הקדוש ברוך הוא נתן מתנות כהונה לכוהנים, שמקבלים שני חלקים מהקורבן, זרוע ושוק. הם הלכו, נגישו לבעלי הקורבנות, בזמן שהקורבן הכינו אותו לבישול, הרי יש חלקים מהקורבן שנאכל לבעלים, קורבן שלמים, קורבן תודה, כן? יש חלקים מהקורבן שנאכלים לבעלים. את החזה ושוק צריך להביא לכהן. הלכו אותם כהנים עם מזלג. שיש בו שלוש שיניים, הכניסו את המזלג, זה היה כנראה מזלג מאוד גדול, לתוך הסיר, בכל שן הם תפסו חתיכת בשר גדולה, והם לקחו את זה לעצמם. וזה היה הרבה מעבר למה שמגיע להם. זה מה שהפסוק מתאר קודם. ובהמשך כתוב, הרי באותו זמן, ש... הרי איך זה הולך? מביאים קורבן. אז אחרי שעושים את העבודות של זריקת הדם, צריך להקטיר את החלק של הקורבן שמקטירים על גבי המזבח, חלבים, יותר את הכבד, הכליות, מקטירים את זה על גבי המזבח, תוך כדי הבעלים מבשלים את הבשר, שער הבשר, והם מביאים את החזה ושוק, כשהוא מבושל, זה מה שהם אמורים להביא את זה לכהנים. עכשיו, לא רק זה שהכהנים, סוף, סוף משכן שלו, לקחו מעצמם, מתוך אותו סיר, שלוש חתיכות בשר, הרבה מעבר למה שמגיע להם. אלא, הם עוד רצו לקחת את הבשר לפני שמקטירים את החלקים של הקורבן, שמקטירים על המזבח, שנקרא הימורים. וזה אסור, כי קודם כל אתה צריך להקטיר על גבי המזבח את החלקים של הקדוש ברוך הוא, ואז תיקח את החלקים שלך. תכבד את הקדוש ברוך הוא. מה הם עשו? אומר הפסוק, גם בטרם יקטירון את החלב, חלב זה שם של אותם חלקים שמקטירים על המזבח, זה כביכול המתנה לקדוש ברוך הוא מהקורבן. לפני זה, הוא בא נער הכהן ואמר לבעלים של הקורבן, לאיש הזובח, תנה בשר, לפני שאתה מבשל אותו, תביא את הבשר כשהוא חי. לצלות הכהן, כי הכהן לא רוצה לאכול בשר מבושל, הוא רוצה לצלות את הבשר, אז תביא לו את הבשר כשהוא חי, והוא לבד יצלה את זה, לפי הטעם שלו. ולא ייקח ממך בשר מבושל, כי אם חי, הוא לבד רוצה לצלות את זה. עכשיו, הוא אומר, כדאי לך, תן את הבשר ככה כמו שהוא לכהן, ואז תרוויח שני דברים. קודם כל אתה חוסך. שאתה לא צריך לבשל את זה, את החלקים האלה. אתה חוסך בתבלינים, אתה חוסך במלח. חוץ מזה, תיזהר. אם אתה לא תשמע למה שאנחנו דורשים ממך להביא עכשיו את הבשר, לפני הקטרת האימורים, תיזהר. תראה, הוא אומר לו. מה ש... את האיום שהוא מאיים עליו. בכל אופן, אבל אותם הבעלים, יהודים טובים, כשרים, אני אלך אתן לך חלקים מהקורבן עכשיו, ויאמר אליו האיש, ואנו היה לנו בעל הקורבן, קודם כתר יקטירון כיום החלב. קודם שיקטירו, זה עוד מעט עכשיו, עכשיו מקטירים את החלב היום, הרי אתה לא יכול להקטיר את ההימורים מחר, אתה חייב להקטיר את זה היום, אז עוד מעט יקטירו את החלב, הכוונה את ההימורים יקטירו על גבי הקורבן, וקח לך כאשר תהווה נפשך, אז אתה יכול לקחת כמה שאתה רוצה. ואז הנער הכהן בא אליו עכשיו, הוא רואה שהיהודי לא מבין בטובות ואמר לו, כי אתה תיתן, עכשיו תיתן. ואם לא תיתן עכשיו, לקחתי בחוזקה, בכוח, באלימות. ותהי חטאת הנערים גדולה מאוד את פני השם, כי נעצו וביזו האנשים את מנחת השם. מה זאת אומרת שאתה רוצה לקחת את החלק של הכהן לפני שאתה מקטיר את ההימורים על גבי המזבח? תכבד את הקדוש ברוך הוא, תן לו קודם את החלק שלו, אז תיקח מה שמגיע לך. זה היה הסיבה השנייה שחרב חר, משכן שלו בעוונותינו. אחר כך בנו את בית מקדש ראשון, שלמה המלך. בית מקדש הראשון עמד 410 שנים, ש... מה קרה שהוא חרב? מקדש ראשון מפני מה חרב? מפני שלושה דברים שהיו בו, שהיו חוטאים בחטא עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים. וכמו שהפסוקים מפרטים, עבודה זרה נכתיב כי קצר המצה מהשתרע. מצה זה מקום ששמים עליו דברים. הוא קצר מדי מהשתרע. מה זה מהשתרע? מהי קצר המצה מהשתרע? אמר רבי יונתן, קצר מצה זה בית מקדש אין בו מקום מי עליו שני רעים. מי ישתרר אז מי שתי רעים. כאחד. מה היה? מנשה העמיד צלם של עבודה זרה בתוך ההיכל של בית המקדש. כביכול אומר לקדוש ברוך הוא, אתה רוצה, אתה יכול להישאר פה. אבל יש פה גם את הצלם. עוד ריאה כביכול. בית המקדש הוא קצר מדי. יש שם מקום רק כביכול לקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לשים פה גם פסל, אין פה מקום לשתי רעים כאחד. המשך הפסוק, הפסוק מתחיל קצר המצה משתרע, ואז המשך כתוב, והמסכה צרה כי התכנס. אמר רבי שמואל בר נחמני, הפסוק הזה כל כך כואב, כי מה אתה רבי יהונתן להיקרא בחי? כשהיה מגיע לפסוק הזה היה פשוט מתחיל לבכות, היה מסביר, אמר, אתה מבין מה כתוב כאן? המסכה זה עבודה זרה. צרה. כשיש אחד נשוי לאישה, נשוי לאישה אחת. אבל אם הוא חלילה נושא אישה נוספת, אז שתי הנשים, אחת היא צרה של האישה השנייה. המסכה, העבודה זרה, כביכול היא הצרה, שהיא כביכול הקדוש ברוך הוא. כאילו כמו שאחד נשוי, שתי נשים, שהאישה השנייה נחשבת צרה לאישה הראשונה. כי התכנס. מה זה כי התכנס? הקדוש ברוך הוא שהוא כונס כנד מי הים. הוא מחזיק את כל מי הים שלא יזרמו לתוך היבשה. אז הקדוש ברוך הוא, וגם בנוסף, בזמן קריאת ים סוף הוא עצר את הים, עשה שבילים באמצע שיוכלו לעבור. והוא עצר את הגלים שלא יוכלו לשטוף את עם ישראל כשהם עוברים בתוך ים סוף. אז הקדוש ברוך הוא מן דכתיב בי כונס כנד מי הים אז עליו נאמר והמסכה הופכת להיות הצרה שלו העבודה הזרה היא כאילו כמו אישה שמפריעה לו? נעשית לו מסכה, הצלם כמו צרה שאדם מכניס לביתו? אז רואים שהיה עבודה זרה בבית ראשון איפה רואים שהיה גילוי עריות? דכתיב ויאמר השם יען כי גבהו בנות ציון, ימי, היו בגאווה. ותלכנה נטויות גרון, גרון זקוף, ומסקרות עיניים, הגמרא תכף תבהר, מה הכוונה? הלוך ותפוף תלכנה, גם את זה הגמרא תבהר, וברגליהן תאכסנה, תאכסנה וגומר, הגמרא תבהר דבר, דבר דבר. יען כי גבהו בנות ציון, מה אכפת לך שהן גבוהות? גבוהות? לא. היו מב... רוצות שכולם ישימו לב שהן גבוהות. היו מהלכות ארוכה בצד קצרה כדי שיבלוט זה שהיא יותר גבוהה מחברתה. ותלכנה נטויות גרון שהיו מהלכות בקומה זקופה ומסקרות עיניים, שדאבה, מה הכוונה? דב ומליאן, היו ממלאים כוכלה כחול עיניהן כדי לייפות את עיניהם בצורה בולטת. הלוך ותפוף תלכנה. מה הפירוש? שהיו מהלכות עקב בצד גודל. זה הכוונה, הלוך ותפוף תלכנה. תפוף זה כשרוצים לומר למשל, אתה ממלא כלי, אתה יכול למלא אותו גדוש, אתה יכול למלא אותו חסר. ואם אתה ממלא אותו בצורה אה, מדויקת, זה נקרא תפופות. לא מחוקות, לא מדי קצת, ולא גדושות, לא מדי הרבה, אלא בדיוק. אז הן היו מהלכות ככה בפסיעה ישרה, עקב בצד גודל, ככה הפסיעות מדויקות, גם כן כדי להבליט, כדי ללכת לאט, כדי שיספיקו שיס... לשים לב ל... לעוד מעלתן. וברגליהן תעקסנה, כמו ארס, מה פירוש? אמר רבי יצחק שהיו מביאות בשמים, מור ואפרסמון ומניחות במנעליהן. וכשמגיעות אצל בחור... בחורי ישראל, היו כביכול, יורים בהם כביכול, כן? מזריקים בהם יצר הרע. כשמגיעות אצל בחורי ישראל, בועטות בקרקע ומתיזות עליהן את הריח הזה, ומכניסות בהם יצר הרע. איך הם יתמודדו עם היצר הרע הזה? איך יהיה להם כוח לעמוד בזה? בשביל מה להכניס בן אדם לניסיון? כמה אנחנו צריכים לעבוד קשה כדי בכלל להחזיק בלי ניסיונות מיוחדים? להכניס לבחורי ישראל ניסיונות? על זה, הקדוש ברוך הוא אמר, אני לא יכול, זה, זה, זה לא שייך ככה להמשיך, על זה אנחנו עד היום אה, צריכים לשלם. אם הכניס להם יצר רע כמו ערש בכעוס, כמו ערש בסוג של נחש כזה. אז רואים שגם גילוי עריות לצערנו היה. שפיכות דמים, מאיפה אנחנו יודעים שהיה מצוי? דכתיב, וגם דם נקי שפך מנשה הרבה מאוד עד אשר מילא את ירושלים, פה לפה, זה היה נורא ואיום הרציחות שם. זה היה בית ראשון. מה בית שני? גם הוא נחרב. הוא מה נחרב? בית ראשון, אחרי 70 שנה נבנה כבר בית שני. אחרי שנחרב בית שני, כבר קרוב לאלפיים שנה ועדיין לא נושענו. מקדש שני מגלה הגמרא שהיו עוסקים בתורה ובמצוות בגמילות חסדים ולא עברו על עבודה זרה גילוי עריות ושפיכות דמים. פנימה חרב. פנימה חרב. מפני שהייתה בו שנאת חינם. נורא ואיום. ללמדך ששקולה שנאת חינם כנגד שלוש העבירות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים שהיו בבית ראשון, שלמרות שבבית שני הם לא היו, אבל מכיוון שהיה שנאת חינם, זה לבד היה כנגד כל השלוש העבירות, ובגלל זה בעוונותינו חרב בית, ראשון, בית שני. כמובן, שכדי שיבנה בית המקדש השלישי, חייבים קודם כל לתקן את העניין של שנאת חינם. אז ברוך השם, יש יהודים שעוסקים בתורה, עצבות, גמילות חסדים, אבל כדי שיבנה בית המקדש השלישי, צריך להרבות באהבת חינם. חוזרת הגמרא לבית ראשון. לבית ראשון, למה למחריו, עבודה זרה, גלוי הרעיות שפכו דמים. הם רשעים הם היו, אין מה לדבר. אלא שתלו ביטחונם בקדוש ברוך הוא. הטען למקדש ראשון. מדברים פה על אנשי בית המקדש הראשון. לא שהם תלו ביטחונם בקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא קצת היטיב איתם. אבל כתוב שהם חטאו בשלוש חטאים. תכף הגמרא גם תגיד מה היה שלוש הפורענויות. נכתיב, דבר ראשון שהם חטאו, ראשיה, הדיינים, כשבאו לדון דיני ממונות, היו מקבלים שוחד מבעלי הדין, ובשוחד הם היו שופטים, בשוחד ישפטו. זה חטא אחד. חטא שני, וכהניה, כתוב, ושפתי כהן ישמרו דעת, תורה יבקשו מפיהו, כי מלאך השם צבקות הוא. זאת אומרת שהכהנים היו מורים הוראות. אז אותם כהנים שהיו מורים הלכה, במחיר ירו, היו לפי התשלום, מחליטים את הפסק ההלכה. זה חטא שני. חטא שלישי, ונביאיה היו נביאי שקר, בכסף יקסומו, היו עושים קסמים ונבואות לפי הכסף שהם קיבלו. הם מקבלים הרבה כסף, אז היו אומרים נבואה טובה למי ששילם להם, ואם לא, זו נבואה לא טובה. זה היה שלוש חטאים שהם חטאו. אבל, למרות שהם היו רשעים, תלו ביטחונם בקדוש ברוך הוא. איפה מוצאים את זה? ועל השם ישענו לאמור. לא יודע למה, אבל זה מאוד מרגש. על שם ישענו לאמור, על הלוא הש... השם בקרבנו. מסבירים, מפרשים, אמרו, תראה את בית המקדש, בית השם. משכנו של הקדוש ברוך הוא פה, הוא לא יחריב לנו את בית המקדש, לא תבוא עלינו רע. היה להם איזו תחושת ביטחון. כשהיה להם את בית המקדש, זה היה חוזק. זה החוזק של עם ישראל, הם, הם הרגישו שלעולם בית מקדש לא יחרב, ועם ישראל תמיד תהיה עליו שמירה, כי הרי יש את בית המקדש לעם ישראל. איזה מין תחושה בטוחה, זה לחיות לצד בית המקדש. אפילו אותם רשעים, הקדוש ברוך הוא כעס עליהם, אבל על השם ישענו לאמור, לא תבוא עלינו רע. אז על זה כמובן הקדוש ברוך הוא נתן להם מה שמגיע להם, על זה שהם שנו בקדוש ברוך הוא. אבל, כנגד אותם שלוש עבירות שהם חטאו, כמו שאמרנו, ראשיה בשוחד ישפוטו זה אחד, כהניה במחיר יורו זה שניים, נביאיה בכסף יקסומו זה שלוש, זה הדברים שהם חטאו. לפיכך הביאה הקדוש ברוך הוא עליהם שלוש גזרות כנגד שלוש עבירות שבידם. איזה שלושה דברים? שנאמר, לכן בגללכם, דבר ראשון, ציון שדה תחרש. באמת זה מה שהיה, חרשו את כל ירושלים. לא נשאר זכר מהעיר ירושלים, חובם בית ראשון, כמעט. דבר שני, וירושלים איין תהיה, חורבה תהיה. דבר שלישי, והר הבית לבמות יער. שואלים ילכו בו. טוב, אז בית ראשון על מה נחרב? על שלוש העבירות החמורות, עבודה הזרה גילוי הרדש שיחו דמים. זאת אומרת שלא היה שם שנאת חינם. כי אם היה שנאת חינם, אז על זה לבד היה נחרב בית ראשון, כמו שראינו בבית שני. שואלת הגמרא במקדש ראשון, לא אהבה בית שנאת חינם, לא היה שם. והכתיב כתוב לגבי בית ראשון, מגורי, הכוונה מלשון מגורים, אל חרב היו עמי, היו את עמי. היה חרב ביניהם. תכף הגמרא תבוא מה הכוונה. לכן ספוק אל ירך, לכן נענשו, שהיו צריכים לספוקל ירך, ל... לומר קינה. ואמר רבי אלעזר, מה הכוונה מגורי? אלו בני אדם שאוכלים ושותים זה עם זה, הם גרים ביחד. אבל, מה זה אל חרב? ודוקרים זה את זה. שנאת חינם. עוקצים אחד את השני. בשביל מה? לא, היו מביא... מעליבים, עוקצים אחד את השני. בחרבות שבלשונם... אז אתה רואה מפה שכן היה שנאת חינם. למה סתם לדקור את השני? בשביל מה? שנאת חינם. אומרת הגמרא, נכון, באמת הייתה שנאת חינם בבית ראשון, אבל ההיא בנשיאי ישראל הווה. זה היה רק הנשיאים, הגדולי הדו, הגדולי האומה. אלה ששלטו, אלה שמשלו באומה, הם אלה שעליהם זה נאמר. כי הרי, איך, מה כתוב בתחילת אותו פסוק? כתוב שם, נכתיב, זעק והילל, הכוונה היא אללה, תזעק ותיילל בן אדם, כי היא הייתה בעמי וגומר. אז על מי מדובר? כשכתוב, וטניה, כשכתוב, זעק והילל בן אדם, כל בן אדם, יכול הכל, כל כלל הציבור צריכים לזעוק וליילל, לא. תלמוד לומר, אי בכל נשיאי ישראל, רק הנשיאים, הם אלה שצריכים ליהלל. ואז בהמשך כתוב, מגורי אל חרב, שהם היו גרים, והם היו דוקרים זה את זה בחרב שבראשונם היו את עמי. לכן ספוק אל ירך, בשביל זה בא, אה, הם היו צריכים לספוק אל ירך, כי באה אליהם פורענות, לא עליהם. אומרת הגמרא, כל הכבוד, באמת, בית ראשון היה נורא ואיום. ולכן הוא נחרב, אבל בית שני יותר גרוע. רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תרוויו. אלה מדור בית ראשון, הראשונים, שנתגלה עוונם. הם היו חוטאים, אבל הם לא היו צבועים, הם לא היו עובדים על האחרים שהם בסדר. אז נתגלה קיצם. הנביא אמר בדיוק מתי היה הגאולה? אחרי 70 שנה. לעומת זאת, האחרונים... אלה מדור בית שני, שלא נתגלה עוונם. הם היו מכסים בליבם את השנאת חינם שיש להם לאחרים. זה חטא הרבה יותר חמור. למה? רגע, ממנו אתה מתבייש? מהקדוש ברוך הוא לא? מילא אלה מבית ראשון התביישו, לא התביישו מהקדוש ברוך הוא, אלא הם גם לא התביישו מבני אדם. אבל אלה מבית שני, מהקדוש ברוך הוא הם לא התביישו. שנאת חינם בלב לא היה להם בעיה שיהיה להם בליבם. אבל התביישו להראות לאחרים שהם חוטאים, שזה מבחינה מסוימת יותר גרוע. כאילו הוא אומר, שמע, מבחינתי אני מחשיב יותר בני אדם מאשר את הקדוש ברוך הוא, ממנו אני לא מתבייש, מבני אדם אני מתבייש. ככה מסבירים. אז לכן גם לא נתגלה קיצם של האחרונים, ועד היום אנחנו לא יודעים מתי תהיה הגאולה. אמר רבי יוחנן, כמה שאנחנו מדברים על הדורות הראשונים, טובת ציפורנם של ראשונים מקריסם של האחרונים. איך אמר רבי יוחנן? אמר לי ריש לקישא דרבה, אחרונים עדיפי. תראה מה זה. הדור של חורבן בית שני? אף על גבדאי כשעבוד מלכויות כעס כבתורה. אפילו שהיו משועבדים למלכות אחרת, אז למדו תורה. אמר לי רבי יוחנן, מה אני אגיד לך? ההוכחה הכי טובה לדעת מי, מי עדיף על מי? בירת הוכיח, בית המקדש הוכיח. מה ההוכחה? שבית המקדש ראשון, שבית המקדש חזרה ונבנתה לדורות הראשונים אחרי 70 שנה נבנה בית שני. אבל בית המקדש לא חזרה לאחרונים, אחרי חורבן בית שני עדיין לא נבנה בית המקדש השלישי. שאלו את רבי אלעזר, מי יותר גדול, ראשונים גדולים או אחרונים גדולים? אמר להם, תנו עיניכם בבירה, תראו למי בית המקדש חזר. אלה מבית ראשון, אפילו שהם חטאו, הם, פח... הם היו יותר גדולים מאשר אלה מבית שני. אי קדמרי, יש כאלה אחרים אומרים, אמר להם, עדיכם בירה. העד שלכם זה בית המקדש, אבל אותו רעיון. תראו, בבית המקדש הוא העד, אם הוא נבנה מהר, זה אומר שהראשון... שאלה שהוא נבנה להם מהר הם יותר טובים. עד כאן דף ט'.